نواف السجل اللي جشع كوم سايد والكوب ملاكو حدن بشلموكي يشلم سرعين مبات مزوجاك بعينيين مقيد عليكوي مقرر تبينو شلوب الشمايين مخبتين بخلوفة نخشكم ويتكلم لشينوي بخيين شلمالك اختير تصمير תקופה כזוהרת אלינו דוהרת ומה תפקידנו? שימעו בקולנו ואם את רצה אז את חנפצה כשאת מלוא זכויותי אקבל לשלטון שאני האונן מתכנן כן, תקולן, אין בעיה למותו של המלך לא, טיפש, נהרוג אותו, וגם את סימנו. אה, תנו לי, אני צריך מלך. מלך. אידיוטים, יהיה לכם מלך. אבל אסיר קשה. אני היה מלך. תלכו איתי, ולא תהיו רעבים ללא. לכבוש בכל זמן את העצר כל זה יילקח בחשבון אל תשכחו את המסר אני כאן נותן את הטון על הקדר, חליתי בסדר תכנון של כל צעד יביא אל היעד אני אהיה מלך, קראו לי על ברך הביאו לי רגש כבוד ועל זה בשיניים מגן את קרמי